שלום לכל הילדים, שמי ישראל יוקל, ואנחנו נלמד היום בפרשת משפטים על נזקי גוף. אנחנו בשיעור הקודם ראינו שלפעמים אנשים רבים ביניהם, ואז הם צריכים להגיע לבית משפט כדי שיכריע. בשיעור היום נעסוק במקרה שבו אנשים הלכו מכות, היכו אחד את השני. אדם נתן לשני אגרוף, בעט בו. לשיעור צריך להגיע עם כלי כתיבה, דף וכלי כתיבה, או שתשבו עם המחשב, תפתחו קובץ וורד כדי שתוכלו לענות בו, ולהראות אחר כך את הדברים למורה. אז קדימה, להתארגן. אחרי שאנחנו מאורגנים, אנחנו יכולים להמשיך. אז לפעמים אנשים רבים ביניהם ומכים ומחיבים מציאות מאוד מאוד לא נעימה. ואז אמרנו, הולכים אל בית הדין, ובית הדין צריך להכריע. וכי יריבון אנשים, ויקה איש את רעהו באבן או באגרוף ולא ימות ונפל למשכב. כלומר, אם שני אנשים רבו ביניהם, ואחד עיקה את השני באבן, בעזרת אבן, או בעזרת אגרוף, כן, עיקה אותו, ואותו אדם לא מת. כן? שני חברים, אחד זרק על השני אבן, או נתן לו אגרוף, ופצע אותו מאוד קשה, והוא לא מת. עכשיו, אם אותו בן אדם כן היה מת, אז המקרה שונה לגמרי, וזה בכמה פסוקים לפני כן, מופיע שם פירוט של המקרים האלה. אבל תגידו, אתם זוכרים או יודעים מה דינו של אדם שהיקע את חברו והרג אותו בטעות? כלומר, הוא כעס עליו, הוא היקע אותו, אבל המטרה שלו זה לא היה בשביל להרוג אותו, אלא בטעות הרג אותו. אז אפשרות אחת זה שהוא צריך לגלות לעיר מקלט. אפשרות שנייה, הוא צריך לקחת אחריות על המעשה שלו ולשלם לקרובי המשפחה, ובזה הוא נפטר. אפשרות שלישית, הרגת מישהו, אנחנו נהרוג אותך, הורגים אותו. ואפשרות רביעית זה משלם כופר נפש. יש איזשהו סכום מסוים, לא משנה אם זה היה צעיר או מבוגר, צריך לשלם סכום מסוים לקרובים. אז קדימה, שבו, תחשבו ותענו. אז בואו נראה מה התשובה הנכונה. כן, בטח זכרתם, גולה לעיר מקלט. אותו אדם שהרג בטעות, הוא גולה לעיר מקלט, הוא צריך ללכת לעיר מקלט. כל הארץ משולטת, יש שלטים, והשלטים מובילים, לאן צריך להגיע. מכה איש ומת, אם הוא עשה את זה בכוונה, בשביל להרוג את אותו בן אדם, מות יומת. אבל, ואשר לא צדה, אדם שהוא לא התכוון, הוא לא צד, הוא לא ערב, הוא לא התחבא וחיכה לשנייה שחבר שלו יגיע כדי להרוג אותו. כן?
לא כמו החתול שאנחנו רואים עכשיו, הוא ממש כאילו מתקרב, מחכה ומפתיע את החתול השני, הופ, ותוקף אותו. אשר לא צדה, אדם שלא צדה, שהוא לא ערב, הוא לא תכנן להרוג, אלא ואלוהים מינה לידו, קרה מקרה שבו הוא בשוגג, בטעות, הרג את חברו. אז אדם כזה, ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, כלומר, יש לו מקום, יש ערים מיוחדות שהיו קולטות את האנשים שהרגו בשגגה. הם מקבלים מצד אחד עונש, מצד שני עכשיו הם לא היו כל החיים שלהם עם כל מיני פושעים כמו שיש בימינו, בכלא, שהם הופכים להיות פושעים יותר גדולים כשהם מלכתחילה, הם עושו משהו לא בסדר, אבל זה הופך אותם לפושעים גדולים יותר. זה לא המטרה. וכי יריבון אנשים, מה המקרה שלא מדובר על על מוות. ויקאי שתראו באבן או באגרוף, הוא זרק עליו אבן, ניקה אותו באגרוף, ולא ימות. אותו בן אדם, הוא רק נפצע, ונפל למשכב. כן, עכשיו הוא שוכב בבית, חולה, מסכן, חטף מכה רצינית, ועכשיו, 3-4 ימים, שבוע, לא יודע, הוא לא יכול לעבוד. היד שלו שבורה, הרגל שלו שבורה. מה עושים במצב כזה? מה עושים במצב כזה? אם יקום ויתהלך בחוץ על משנתו, אם אותו אדם שהוקה, הוא קם מהמיטה ומתחיל ללכת על משנתו, הוא מתחיל ללכת על הקביים. עכשיו, נגיד אותו בן אדם היה, לא יודע, מפעיל טרקטור, הוא יכול ללחוץ עם הרגל על הטרקטור? לא, הוא לא יכול לעבוד. מצד שני, הוא מת, הוא לא מת. אז מה הדין של אדם שיקה? וניקה מכה, זאת אומרת, ניקה, הכוונה הוא נקי מדין מוות, לא רגע, מכה איש ומת, מות יומת, אבל במקרה שלנו, הוא לא מת, לכן, וניקה מכה, הוא לא, אין לו דין חמור מאוד, אבל רק שבטו ייתן, ורפו ירפא. הוא כן צריך לקחת אחריות, הוא כן צריך לשלם. אז מה הוא משלם? דרך אגב, הדברים האלה קיימים היום לגמרי. בואו נראה. דבר ראשון, רק שבטו ייתן, שבט. שבט הכוונה שאותו בן אדם צריך לשבת בבית. הוא לא יכול לעבוד. אז מי יפרנס אותו? אתה הקיטה את חבר שלך, גרמת לו שהוא לא יוכל לעבוד? תשלם לו. גם בימינו, בן אדם שנהיה חולה, אז אחרי תקופת מחלה, המדינה משלמת לאותו אדם דרך ביטוח לאומי, משלמת לו את התשלומים בסיסיים כדי שהוא יוכל להמשיך לחיות, כי הוא לא יכול לעבוד. אם אדם עיקה את חברו, אז הוא משלם כסף על זה שהוא לא יכול לעבוד. דבר שני, ורפו ירפא. הוצאות רפואיות, ריפוי. אותו בן אדם צריך תחבושות, משחות, תרופות, ביקורים אצל רופא. מי ישלם את זה? עיקת את חבר שלך? תשלם לו על כל ההוצאות הרפואיות. זה כבר תשלום שני. חוץ מזה, נזק. תורה אומרת, עין תחת עין, שן תחת שן. מה הכוונה? חס וחלילה, הוצאת החבר שלך שן? הוצאת, שברת? אין לו עכשיו שן? צריך, כמובן, אין הכוונה שמוציאים לך שן, או חס וחלילה מוציאים לך עין. אלא הכוונה שבודקים כמה עולה שן, כמה עולה עין, וצריך לשלם לו את החוסר הזה. בעולם העתיק היה אפשר להעריך, לפעמים היו הולכים לשוק עבדים ובודקים כמה שווה עבד עם שן ובלי שן, עם עין, בלי עין. בימינו יש ממש מחירון כזה לבית המשפט, יש לו מחירון של כמה שווה כל איבר. ולפי זה צריך לשלם לאותו אדם שאם חס וחלילה, לא יודע, האדם היה לו תאונת דרכים ונקטעה לו אצבע, לא עלינו. אז בודקים, הולכים לביטוח, והביטוח משלם, יש לו ממש מחירון של כמה עולה כל איבר. דבר נוסף, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, תשלום של צער. כלומר, זה נכון שנלקח ממנו איבר, אבל האיבר נלקח ממנו בכאב. אז בודקים כמה צריך לשלם פיצוי על זה שכאב לו. איך בודקים דבר כזה? אז כאן אנחנו יכולים לראות כמה, נגיד, אפשר לבדוק, כמה בן אדם היה מוכן לשלם כדי לעשות את הדבר הזה עם הרדמה. כדי לא לסבול את הכאב. גם לזה יש כל מיני מחירונים, אפשר להעריך את זה. עכשיו אנחנו נתרגל. אתם תשלימו, אם אדם עיקה אדם אחר, והוא לא אבל נפל למשכב, כלומר נפצע מהמכה, ונאלץ במיטתו, אז הדין במקרה הזה הוא שחייב לשלם לו תשלומים. כן, יש 4 סוגים כתובים בפרשתנו, ויש סוג של תשלום נוסף שכתוב בספר דברים. אז קדימה, שבו, תעתיקו ותפטרו. אני מחכה.
טוב, אז בואו נראה מה הפתרון. אם אדם יקרא אדם אחר, והוא לא מת, ונפל למשקף, כלומר נפצע מהמכה, ונאלץ, במיטתו, נאלץ, תשלומים חמישה לשכב, הדין במקרה זה הוא שהמכה חייב לשלם לו חמישה תשלומים, ארבעה סוגי תשלומים כתובים בפרשתנו, וסוג תשלום אחד כתוב בספר דברים. בוא נראה אם צדקנו. אז פה שלח. מעולה. בואו ונמשיך. אז אנחנו נסכם. אדם שחבל בחברו, יקע את חברו, חייב עליו משום חמישה דברים. הוא חייב לשלם לו חמישה דברים. נזק. זאת אומרת, אם האיבר נפגע, צריך לשלם לו את דמי האיבר. עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד וכו'. צער. זאת אומרת, צריך לשלם לו על הכאב שהיה במכה עצמה, שנטלה את אותו איבר. ואם אין נטילת איבר, אז על הצער של המכה. ריפוי, הוצאות רפואיות. כן, כמה שזה עולה. שבט, על זה שהחבר ישב ולא יכול היה לעבוד, אני צריך לדאוג לפרנסה שלו בתקופה הזאת. ובושת, על זה שאדם ביש אותו מול כולם, זה דבר שלא התעסקנו פה בשיעור הזה, כי זה מופיע בפרשת דברים. עכשיו, אנחנו נעשה תרגיל נוסף. אתם צריכים להתאים בעזרת גרירה בין התשלום לבין ההסבר שלו. עכשיו, אתם לא יכולים לגרור אצלכם במחשב, פשוט תכתבו את שם הנזק ותכתבו לידו את ההסבר של אותו נזק. אז קדימה, בהצלחה. טוב, בואו ונראה מה הפתרון. יותר שלו. בואו נראה. נתחיל, סתם בשביל העניין. הנה בושת, זה ביש את חברו. עושה את זה ברבים. אי, לא, זה לא, רגע, זה טעות. לא לכאב. בואו ננסה אחד אחר. שבט. זה הנזק הכלכלי שנוצר כתוצאה מהמכה. הנה, כי הוא לא עבד. הנה, נזק. שלם לקח חברו שנגרם נזק לכל החיים. צער זה על הכאב שהיה כרוך במכה. נמשוך בין שניהם. הנה, צער. זה לא, הטיפול הרפואי זה טעות. רגע, נתקן את זה. הנה, תוצאות הטיפול הרפואי זה ריפוי. הנה, וצער זה לשלם על הכאב שהיה כרוך במכה. נחד ביניהם. הנה, מעולה. ואחרון זה בושת. יש את חברו. נחד בין שניהם. ומתאחד. הנה, מתאחד. בסדר, בואו נבדוק אם זה באמת עשינו נכון. טוב. ואנחנו נמשיך. ונשאל אתכם, מה כוונת התורה עין תחת עין? האם הכוונה היא שממש צריך להוציא את העין? האם הכוונה שצריך להקות אותו בעין? זה בית. האם הכוונה ג' שהוא צריך לשלם את סכום הנזק שנגרם, כמה שהעין שווה? או שצריך לגרום לו להרגיש איך זה מוצאים, איך זה שמוצאים לך עין? כן, ממש לבייש אותו, לבזות אותו, לצעוק עליו. זה אחד. שתיים, תענו לא נכון או לא נכון.
האם פירוש המילה צדה זה שמישהו ערב בכוונה לחברו כדי להרוג אותו? דבר שני, האם פירוש המילים ורפו ירפא הוא שהמכה צריך לשלם את ההוצאות הרפואיות? דבר שלישי, כדי לדעת כמה שווה איבר, אז הולכים לחנות ובודקים מה המחיר של איבר, כן? ממש חנויות של איברים. שלוש, זה כבר שאלה לסיכום ולעיון. אם התורה לא באמת מתכוונת שיוציאו עין מאדם שיוציא עין לחברו, אז מדוע היא כותבת את זה באופן שעלולים להבין את זה כך? מה אתם אומרים? טוב, תחשבו, תכתבו, אולי גם תדיינו על זה בכיתה. טוב, חברים, אם יש לכם איזושהי בעיה עם החבר, אל תרימו יד. אל תרימו יד, אל תפגעו בו. דברו. וגם את הדיבור תעשו בצורה שתהיה מכבדת. חס וחלילה, בן אדם שמרים יד, תראו איזה תוצאות יש לזה. אז באמת, בנועם, ברוגע, בהצלחה.